מקרר היא סוגרת פותחת 16-8 יפה לך גם ככה ואם כבר להיכנס לצלחת אז רק להגיד שגדל לך שימי מיוט על כל הרעשים מזל שיש לך חוש אישי אינטואיציה נחשית מניפולציה רגשית שכולם ילכו כפרה על הלב שלך בסוף את אוהבת את מי שאוהבת לך לכל היפים שפותחים עלייך עין בובות של היום כבר לא שמות